פה. נצלם. נלך נצלם את היפה. הנה היפה שלי, מוכנה ליום הגדול שלך. את יכולה להפסיק עם זה כבר? מה יש, מאמי? את מתביישת? לא, אמא, אני לא מתביישת. אבל זה, קחו לאודישן. לא צריך לעשות מזה כוכב נולד, אוקיי? נכון, אבל תני לי לשמוח בשמחתך, סוף סוף, אני גאה בך, יש לי אולי שחקנית בבית. אין בעיה, אמא. תהי שמחה, תהי גאה, רק אל תעצבני אותי על הדרך, אוקיי? לא, מאמי, אני לא רוצה לעצבן אותך, תחכי, מאמי, אני רוצה לברך אותך, לתת לך חיבוק גדול. לא, אמא, אני ממהרת. זה ממש ממהרת. טוב, מאמי, אז שיהיה לך בהצלחה. ותתקשרי לי כשאת מסיימת, ואל תעשי שטויות, ותדעי שלא כל תפקיד מצדיק את זה. נהדרת אתמול. קרן שפר, בת 25 מגבעתיים, נראתה בתחנת אוטובוס באזור ביתה זמן קצר לפני שנעלמה. מהמשטרה נמסר כי קיים חשד סביר כי יש קשר בין מקרי ההיעלמות האחרונים ויתחל לחקור בכיוון זה. קרן היא האישה השישית שהוכרזה כנהדרת מאז תחילת השנה, והיא מצטרפת לדניאלה פרנקל, שני עטיאס ומורן. שלום. פה בשביל האודישן? כן, אני אמי חפץ. דיברנו בטלפון. אתה אהוד? חפץ, נכון. כן, אני אהוד. בואי, כנסי, תקשב. היי. כנסי שבי עכשיו בכיסא ליד השולחן. נו, אז אמי, מה שלומך? את מרגישה? בסדר, קצת לחוצה, אני מודה. לחוצה? אני גם יש להיות לחוצה. לחץ זה טוב. מבטיח לא לאכול אותך. טוב, אחלה. קורות חיים יש? זהו, שכחתי אותם בבית. סורי. מה נעשה? מה זה? עד כדי כך קריטי? אני יכולה לספר לך כל מה שאתה רוצה לדעת באמת. תשמעי, ברור לי, כן, אבל פשוט רציתי לקחת את החיים שלך ביד שלי. מה? מה? מה אמרת רגע? מה אמרתי? חשבתי לא משנה. מתחילים? טוב, אז זה התפקיד בגדול. אני יודע שזה לא מה ששלחתי לך במייל, אבל ממש חשוב לי שכן תעשי את התפקיד הזה, בסדר? מה שאני אתן לך, אוקיי? אז אוקיי, זה הטקסט. את בסדר? כן. כן? כן. רק שנייה אחת תני לי לראות. טוב, זה
של היום שלך. טוב, שנייה אני אביא לך פלסטר וממשיכים. תודה. איך זה יכול להיות? אני מסרבת להאמין לזה, חייבת להיות דרך אחרת. ישנה דרך אחרת, אבל... לא, ספי, זה לא משנה. מה? אבא, אם יש דרך, תגיד לי מה היא. אמא, נו... תעזבי, לא, אני מבקש, תשכחי שאמרתי את זה. אבא, אתה רוצה שאני אגמור כמו קציעה וקרן? זה מה שאתה רוצה? לא, אני לא רוצה את זה, אמא. אבל, תביני, השינוי הוא אך ורק על ידי קורבן עצמי. ועוד בראש חודש, ואיך שאני מכיר אותך, זרת לא תקריבי בשביל הדבר הזה, זרת. עדיף שתמותי וזהו. אולי תדעי לעשות את הטקסט ששלחת לי במייל. באמת, אני עבדתי עליו. כן. זה לא הטקסט, אמי, זה כאילו, אני... מה אם אני אגש לאבא ככה באמצע הסצנה? אולי זה יכול לשנות משהו? מה? יש מה לצפות? כן, וואלה. אפשר לדבר על איזה משהו, נראה לי. את יודעת מה? רק דבר אחרון. אם את רק יכולה לעזור לי פה בבקשה? כן, מאוד. סבבה. אני רק צריך תמונה פרונטלית מלאה, בסדר? מה? להספיק לך פיזיקה? כן, אז זה כאילו... לא, זה פשוט איזה משהו שאני עושה עם כל הבנות ככה לפני שאני גומר איתן, אוקיי? אז אם את רק יכולה להסתובב בשבילי, זה מה? מצוין. זה היה אחלה סיפור, עכשיו אם תוכלי להגיד יפה שלום למצלמה. שלום. אחלה. תעשי את זה טיפה יותר סקסי. שלום. מה? חושב שזה יעזור לך לצעוק? אני חושב שמישהו ימצא אותך פה? שמישהו ישמע אותך פה? תמשיכי לצרוח אם בא לך. אם את חושבת שזה עושה לך טוב, קדימה. מה עכשיו? מה? אתה מעכב את הבלתי נמנע, את יודעת את זה? מה? חברת טקסט, אהבת אותו כל כך? מה? לשנות משהו פה? תני להסביר לך. אתם, כל הבנות, אתם חושבות שאתם איזה משהו, באמת. כאילו שיש לכם עכשיו באמת סיכוי. ברור שפטרנו. את אחת הטובות שהיו לי, אני אגיד לך את זה. את יודעת את זה? מספיק עם השטויות. זה כבר עולה לי על העצבים, את יודעת את זה? את יודעת מה? אם כל כך התחברת לטקסט, אני בטוח שלא תתנגדי לזה, אה? חבל שאתה לא מקשיב לסאבטקסט. הנה היפה שלי, מוכנה ליום הגדול. מה קרה, מתוקה? מה עובר עלייך? תרגי, יפה שלי, אמא, תרגי, מה חלם?
Being a fool, being a clown, lost my way from up and down. And I know, yes I know, and I see in your eyes that you really weren't surprised at me at all, not at all. And I know by your smile